תכיר את המורשת שלך, בן אדם. תכיר מי אתה, לאיזה שורשים אתה שייך. אבא שלו לא יודע שיש לו בר מצווה היום. אתם מבינים? אבא שלו לא יודע, אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה להודיע, אז אבא מגיע, ונהל שואל, ופום, עשו בר מצווה היום. הקדוש ברוך הוא עילת העילות וסיבת הסיבות, הוא מגלגל את הסיבות, ההורים חושבים שהם הגיעו סתם, לא יודעים שהם הגיעו מהשמיים במיוחד, כדי לספר שישאלו אותם, ואז ידעו שמחר יש להם בר מצווה. כמה מאושר היה הילד, הרב, היום ידעתי תפילין, הוא היה מאושר, זה פתאום נפל עליו ביום אחד, מחר יש לך בר מצווה, וואו, מחר יש לך בר מצווה, בכלל לא יודע שיש לו בר מצווה. תראה לך, בא לך מישהו, אומר לך, תשמע, אחי, היום אתה מתחתן. לא. לא יודע שיש לו חתונה אפילו. אה, זה רציני. הסברתי לכם פעם, היה זה אחד. נולד לו בן. נולד לו בן, הגיע הרב. בסדר, הגיע הרב, הגיע המוהל, עשה ברית, אמרו הרב, יעשה. חבוד, יעשה את הקידוש של הברית. ברוך אתה השם, מקום חמש הקדש יש ידיד מבטן, יחוק משאירו סתם, וצצאה וחתם מאוד מתקודש, שכן מסחר זול, חייך חייכנו צריכנו, צווה להציל. כל מה שהגמרא מביאה, את הנוסח הזה, פרק רבי אליעזר דמילה בשבת, מובא בשולחן ערוך. ברוך אתה השם, כורת הברית. אחרי זה, כתוב בהלכה שצריך לטעום מהיין. טעימה קטנה, אחרי זה אלוהל, אולי אבותינו קיים את הילד זה באביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל. שמו בישראל. הרב ראה שהוא לא עונה, אמר, אברהם, והמשיך. אחרי הברית, ההוא הרב, אתה יודע, אני המבום. אמרו לי שיש לרב רוח הקודש, אבל היום ראיתי שזה ממש, לא, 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 לא זכרתי מרוב התרגשות איך קוראים לילד, והרב אמר את השם שרציתי. איך הרב ידע? הוא אמר לי שם, מה, לא רוח הקודש ולא כלום. תשמע, מה אבא תרח? מה הפלא שהבן יהיה אברהם? בכלל לא שאלה. הוא לא יודע כל הבן שלו, תגיד לי אתה רציני, זה פשוט.